טוב, אז אנחנו מתחילים, אני מקליט את זה, כן, בסדר. אוקיי, אז ההרצאה הראשונה שלנו היא של שני נציגים, דוקטור איתי מרינברג מיליקובסקי ויעל ברוכים. להרצאה קוראים סיפורו של משבר, מבט משווה על ייצוג משבר האקלים בספרות העברית ובעיתונות הישראלית, ממצאים ראשוניים. איתי הוא מייסד וראש המעבדה הספרותית במחלקה לספרות עברית, אוניברסיטת בן גוריון שבנגב. מחקריו מוקדשים לספרות עברית על שכבותיה השונות, לנרטולוגיה ולמחקר חישובי דיגיטלי של טקסטים ספרותיים. יעל ברוכים היא פעילה סביבתית המתמקדת בחינוך, היא תלמידת תואר שני במחלקה לספרות עברית באוניברסיטת בן גוריון בנגב, מחקרה מוקדש לקשרים שבין ספרות וסביבה. בבקשה. טוב. בוקר טוב, שומעים אותי בסדר? כן. כן, מעולה, אוקיי. טוב, את ההרצאה הקצרה הזו אנחנו מבקשים לפתוח בשאלה פשוטה וישירה. מדוע הספרות היפה מתעלמת ממשבר האקלים? כיצד אפשר להסביר את ההיעדרות הכמעט מוחלטת של הנושא מהרומן של 20-30 השנים האחרונות, למעט קומץ ספרים שכבר הוכתרו כסוגה בפני עצמה? הרי אין זו שאלה של ידע או של מודעות. יש להניח שגם סופרים, כמו כולנו, קוראים עיתונים מדי פעם, וכפי שנראה בהמשך, העיתונים ברובם ממקור מידע לא רע. יש להניח שגם הם, כמו כולנו, חשים על בשרם יותר ויותר מופעים של מזג אוויר קיצוני. ויש להניח שגם הם שמים לב לכך, כמו כולנו, שרבים ברחובות הערים שלנו, שלפנים צייצו בהם ירגזים, בולבולים ושחורים, נשלטים כעת בעיקר בידי עורבים ומיינות. אם נכונה התפיסה המקובלת, לפי הספרות טובה, כמו אמנות בכלל, לה שהוא מאבדת את חומרי החיים שלנו, מגיבה להיסטוריה, נותנת פשר, מעלה ספקות, מרחיבה את גבולות התודעה וראיית המציאות שלנו. אם כל זה נכון, השאלה שבה פתחנו נעשית חריפה אף יותר. הרי אי אפשר לדמיין את הרומן המודרני בלי לחשוב על תגובותיו למודרניזציה, למהפכה התעשייתית, למלחמות העולם, בהקשר מקומי יותר, בלי לחשוב על תגובותיו לחילון, לשואה, להקמת המדינה, לסכסוך הישראלי-פלסטיני, לקונפליקטים החברתיים האופפים אותנו. כל אלה כן, ואקלים לא. למען הסר ספק, איננו הראשונים לשאול זאת. קדם לנו בכך הסופר ההודי הניו יורקי, עמיתב גוש, מהבולטים בספרי זמננו, בסדרת הרצאות שנשא בשנת 2015 באוניברסיטת שיקגו, ושקולצה לאחר מכן לספר יוצא דופן. משבר האקלים, קבע גוש, הוא גם משבר של תרבות, ולכן של דמיון. בגלל מגבלת הדמיון הספרותי העכשווי שלנו, אין לנו היכולת או השפה להעניק למשבר האקלים עיצוב אומנותי מתאים. כך, כאשר יבואו קוראי העתיד לחפש בספרות שלנו עקבות לעולם השונה שהורשנו להם, ולא ימצאו אותן, לא תהיה להם ברירה אלא להסיק שהעידן שלנו, הגאה כל כך במודעותו העצמית, לא היה אלא עידן ההכחשה הגדולה. התשובה של גוש לשאלה הזו מבריקה. בהתבסס על תיאוריה של פרנקו מורטי, הוא טוען כי הרומן פשוט לא מתאים לכך. מאז המאה ה-19, הרומן הרגיל אותנו שייצוגה של המציאות בספרות שוב איננו נעשה בקפיצות מהירות יחסית, מאירוע איתי, אני חכה רק שנייה, אני עשיתי מיוט אול כי כל הזמן יש את הצפצופים, אז בבקשה רק תפתח את עצמך ותמשיך. אוקיי, תודה. בהתבסס על תיאוריה של פרנקו מורטי, מציע גוש כי הרומן פשוט לא מתאים לכך. מאז המאה ה-19, הרומן הרגיל אותנו לכך שייצוגה של המציאות בספרות שוב איננו נעשה בקפיצות מהירות יחסית, מאירוע פלאי, מדהים ובלתי צפוי אחד לאחר, כפי שהורגלנו במשך מאות שנים בספרות של שלהי העת העתיקה, של ימי הביניים והרנסאנס, אלא בתנועה מדודה ומאוזנת בין אירועים משמעותיים ומפתיעים, אך מסתברים במידה זו או אחרת, מה שנרטולוגים קוראים events, לבין חומרי מילוי, fillers, דהיינו חיי יום-יום, שיחות מזדמנות, רגעים קטנים של שגרה, וגם, והדבר חשוב מאוד לענייננו, תיאורי טבע ונוף, שתפקידם להעניק מסגרת רציונלית מאחדת, על פי רוב לא בלתי נשלטת, לצורת הקיום של האדם המודרני. מטרתם של חומרי המילוי ברומן, בלשונות של מורטי, היא להפוך את היקום של הרומן, לעולם שיש בו מעט הפתעות, מעט הרפתקאות,
ואף לא נס אחד. לכן, משקלם הכמותי של הפילרס משמעותי כל כך. הוא היסוד המכריע ברומן המצוי, שיש בו הרבה יותר פילרס מאשר איבנטס. בעולם בדיוני כזה ממשיך גוש את הטיעון, אין למשבר האקלים מקום כלל ועיקר. הטבע ברומן, וכולנו מכירים את זה היטב, יכול להיות שלב או סוער, ולשקף בכך למשל את עולמן הפנימי של הדמויות, או את האווירה הכללית של הסיפור. אבל קשה הרבה יותר לדמיין את הטבע עובר לחזית, והופך להיות המנוע של העלילה. הרומנים של גוש עצמם, כפי שהוא מעיד, מלאים גשמים ורוחות רגילים, אבל אין בהם ולו טורנדו אחד. אף על פי שהמחבר חווה כמה אירועי טורנדו מקרוב מאוד. הרומן בפשטות, ובניגוד מרתק לספרויות עתיקות ממנו, איננו יודע להכיל אירועים כאלה. הם עבורו מה שהיינו קוראים יותר מדי. ככל הידוע לנו, שאלה זו לא נשאלה עדיין במחקר הספרות העברית. לפני שנציע גרסה מקומית לתיאוריה של גוש, נתחיל עם העובדות. ההנחה לפיה ספרויות קדם מודרניות ידעו טוב מאיתנו להעניק ביטוי ליחסי הגומלין בין האדם לטבע, מתממשת במידה לא מבוטלת ביצירתם הספרותית של חז"ל. שנות הבצורת התכופות בארץ, לדוגמה, היו לאחד המקורות הפוריים ביותר עבור חכמי המשנה והתלמוד. ודי נזכור את סיפורו של חוני המעגל, שכולו אכן הורדת גשמים פלאית בימיו האחרונים של חורף שחון, רצף מסחרר של איבנטס בלי פילר אחד לרפואה. גם לא תהיה זו טעות לומר שתפיסת העולם של רבים מסיפורי חז"ל פחות אתנוצנטרית משלנו, ומגלה יחס אורגני יותר ותועלתני פחות כלפי עולם החי והצומח. לעומת זאת, מעבר חד על הספרות העברית העכשווית מלמד שגם כאן גוש מדייק להפליא. על פי הנתונים שבידינו, ואנחנו מודים לכך לדוקטור יעל דקל, שותפתנו למעבדה שגם היא נמצאת כאן היום, במדגם מייצג הכולל כ-250 רומנים עבריים, שכ-190 מתוכם ראו אור בשני העשורים האחרונים, רק ספר אחד בלבד, אולי שניים, עוסקים במשבר האקלים. לשם השוואה, ענייני משפחה ממלאים תפקיד מרכזי ב-180 ספרים מן הקורפוס, הזדקנות ב-140, ציונות ב-70 וכן הלאה. מלחמות, למקרה שתהיתם, מופיעות בכל רומן עברי שני. הפרופורציות בקיצור ברורות למדי, ואם לא די בכך, הרי שאותם שני ספרים יחידים שכן עוסקים באקלים, קרובים הרבה יותר לז'אנר המדע הבדיוני, לכן הם לא באמת ספרות רצינית ויוקרתית. שניהם מציגים עולם בדיוני, עתידני, מסויית, היפר-טכנולוגי, דיסטופי, שבו ארגונים סביבתיים, שימו לב, הם דווקא הרעים. מדוע אם כן אין למשבר האקלים זכר בספרות העברית החדשה? ובכן, מקוצר הזמן לא נוכל לפתח כאן את הנקודה הזאת במלואה, אבל אנחנו חושבים שעל ההסבר הצורני הכללי והנכון של גוש, יש להוסיף שני נימוקים מקומיים. ראשית, בכל הנוגע לעולם המיוצג בה, הספרות הישראלית הנכתבת ב-20 השנים האחרונות, חיה באופן מדהים למדי בעבר. נסו למצוא שם רשתות חברתיות, טלפונים חכמים, וואטסאפ, לא תמצאו. שנית, כאשר הנטייה הדומיננטית בספרות היא לעסוק בשאלות של זהות אישית ותפיסת מקום במארג החברתי הסבוך והלאומתי של ישראל, כאשר כל המשאבים היצירתיים מופנים אל הגדרת העצמי, הסיכוי לראות מעבר לפוליטי ולסוציולוגי, ובכלל, הסיכוי לבנות עולם שמרוכז קצת פחות באדם, הולך וקטן. יעל. טוב. על רקע שני הסברים הללו, רצינו לבדוק מה קורה בשדה שבדרך כלל איננו חלק מתחומי העניין של מחקר הספרות, אבל כולו תגובה ראשונית לכאן ולעכשיו, לפוליטי ולסוציולוגי, התקשורת. לצורך הבדיקה, בנינו קורפוס של כ-1,800 כתבות ומאמרים בנושא סביבה ואקלים, מהעיתונות הפופולרית המקוונת בישראל בעשור האחרון, תוך ניסיון לכסות את כל המנעד שמעיתון הארץ ועד מקור ראשון, מוויינט ועד בחדרי חדרים. אנחנו אמנם עדיין בעיצומו של הניתוח, אבל הממצאים הראשונים שבידינו מסמנים כיוונים מרתקים, חלקם אפילו מעוררים אופטימיות זהירה. ראשית, ההכחשה הגדולה שעליה הצביע גוש ביחס לספרות, ושהומתה כאמור בספרות העברית, אינה מתקיימת כלל בעיתונות העברית של העשור האחרון. להפך, משבר האקלים נוכח בעיתוני כל המגזרים, ואזכוריו גוברים בעקביות לאורך העשור. הם מגיעים לשיא בשלהי שנת 2019, השנה של גרטה טונברג, בואכה תחילת שנת 2020.
הם דועכים אמנם משמעותית בחודשי הקורונה הראשונים, אך מאז הקיץ האחרון עולים שוב בהתמדה לרמה שאפיינה אותם לפני כן. החומר העשיר הזה מייצג יפה את כל הז'אנרים העיתונאיים, מידיעות חדשותיות, דרך כתבות ועד רעיונות עומק. ולא פחות חשוב, האקלים מוזכר גם באופן אגבי ושולי במאות כתבות שעוסקות בנושאים אחרים, וזה לדעתנו סימן המעיד על כך שהאקלים פשוט שם. אנחנו לא אומרים שהנושא נמצא בראש החדשות, אך מצד שני לא צריך להתאמץ מדי כדי לפגוש אותו, ובתדירות די גבוהה. מאידך, ציפינו למצוא קשרים ברורים בכתבות בין אקלים, כלכלה וחברה, במובן הרחב של מושגים אלה. ולהפתעתנו, הקשרים הללו תופסים מקום מועט, כמותית ואיכותית, בדיון התקשורתי. יחד עם זאת, השאלה היא, כיצד בכלל מדברים על אקלים? וההבדל הטרמינולוגי מרתק. מרבית גופי התקשורת משתמשים בשלושה מונחים עיקריים לסירוגים: שינויי אקלים, משבר אקלים, התחממות גלובלית. אבל השאלה באיזו מידה משתמשים במושג משבר אקלים מתבררת כנייר לקמוס פוליטי-חברתי. על פי הנתונים הראשונים שבידינו, נראה כי המושג דומיננטי מאוד בעיתון הארץ, מופיע לעתים קרובות בוויינט ובעיתונות הכלכלית, קצת פחות מכך במקור ראשון ובישראל היום, וכמעט כלל לא בעיתונות הדתית והחרדית. עובדה זו אינה מפתיעה, מבט חטוף בנתוני החיפוש במנוע גוגל בשנים האחרונות, מראה כי המונח משבר נכנס לשיח בישראל בשלב מאוחר למדי, ובעיקר בחיפושים שנעשים מאזור תל אביב. בהתאמה לכך, בעוד רבות מהכתבות בארץ מדגישות את הקטסטרופה ומנסחות ברטוריקה של קץ העולם, מקור ראשון מגלה עניין מיוחד בסיפורי הצלחה של חוקרים, העובדים על פיתוחים בעלי פוטנציאל לשינוי סביבתי חיובי. אין זה מתפקידנו לומר מה נכון יותר מדעית ומה מועיל יותר חינוכית ופסיכולוגית, אנחנו רק מצביעים על כך שיש כאן שני כתבים, שמשאירים את תחום האמצע לעיתונים אחרים, ובראשם ynet שבו יש המון כתבות ומעט אג'נדה. ואולם, לשמחתנו מצאנו שלמרות ההבדלים בטרמינולוגיה, הנושא לא עבר בישראל פוליטיזציה מוחלטת שדוחקת אותו למגירות של ימין ושמאל. ראשית, גם אם יש פה ושם מכחישי שינוי, הם שוליים למדי. כן, להתקרב לסיום, עוד דקה. סבבה, הם שוליים למדי. ושנית, למרות ההזדהות של הימין הישראלי עם דונלד טראמפ, הרי שבכל הנוגע לאקלים ניכר שוב ושוב שתקשורת הימין על פי רוב אינה מקבלת את עמדתו ואינה מתייחסת לנושא כאל קונספירציה. בהקשר זה בולט במיוחד ישראל היום, שבו הכתבים המופקדים על התחום דנים בו בדרך כלל במלוא החומרה, ואף יוצאים כנגד ניסיונות לגמד אותו. להערכתנו, ויש לכך ראיות מאלפות, אחד הגורמים שמחסנים את התקשורת הימנית והדתית מהשפעת טראמפ, בהקשר זה הוא ראיית שמירת הסביבה כערך ציוני, ולעיתים קרובות גם דתי, טענה שחוזרת שוב ושוב בעיתונים אלו. נקודה זו מחזירה את הדיון לעמיתיו גוש, החותם את ספרו בנימה אופטימית, בטוענו כי עתיד כדור הארץ תלוי בין היתר ביכולת לרתום למאבק עליו חברות מסורתיות. ואף על פי כן ניתוח הכתבות מראה שהסיפור הגדול המיוצג בתקשורת איננו סיפור של קבוצה זו או אחרת, אלא של קובעי מדיניות. שרים, נשיאים וראשי ממשלות מוזכרים בקורפוס יותר ממדענים, סלבריטאים ופעילי סביבה, ואפילו יותר מגרטה. יעל. משפט אחרון וזהו, יש לי ממש. מקוצר הזמן איננו יכולים להציג כאן ממצאים נוספים, וכאמור הפרויקט עדיין בעיצומו. שאלות עדיין פתוחות, ולדעתנו הפער בין ספרות ועיתונות מטריד, בניגוד לגור שאנחנו ספורים כי יש דברים שרק ספרות ריאליסטית טובה יכולה לעשות, בינתיים אין לנו ברירה אלא לחכות. תודה רבה. תודה רבה. אבנר, תעשה בבקשה את ונסה co-host. עשית אותה? עשיתי. וגם אותי. אוקיי, תודה רבה על ההרצאה. אנחנו עוברים להרצאה השנייה, שנקראת 170 השנים האחרונות, משבר האקלים בראי העיתונות. המציג הוא פרופסור אמריטוס מיכה קליין, שלימד מדעי כדור הארץ, גיאולוגיה וגיאומורפולוגיה באקדמיה, בשנים 68 עד 2012. בשנים האחרונות מלמד קורס בשם איש מדעי כדור הארץ, קורא מקרא. חיבר את הספרים ארץ וימים, גם בעדן נשאו נהרות כולם.
הוא חבר הוועדה לשמירת הסביבה החופית מאז הקמתה. בבקשה, מיכה. שים לב שאני אתן לך התראה 3 דקות לפני תום הזמן. מדבר במיוט. לא, השתחררתי ממיוט, אני כבר, הנה, אני נכנסתי. האם רואים את המצגת? בסקרין, לא. לא רואים את המצגת. אני רואה אותה מצגת. רגע, שנייה אחת. אבנר, תתכתב בבקשה עם ונסה בפרטי ותראה שהיא מוכנה ונכנסה באיחור. רואים את המצגת? לא, לא רואים את המצגת. שנייה אחת. הכל עבור לי. כן. אתה עושה share screen? כן, כן. בינתיים אני מזכיר שאתם מוזמנים לרשום שאלות בצ'אט, זה הזמן לרשום להרצאה הראשונה למשל. בבקשה, מיכה. בוקר טוב לכולם, כפי שהייתה כותרת בתוכניה, 170 שנה של עיתונות. כל כך למה, אני איש שבא ממדעי כדור הארץ, למה עסקתי בעיתונות? מפני שבשנים האחרונות אני מרצה הרבה על נושא האקלים, ותמיד כאשר אני מעלה איזושהי שאלה או הסתייגות, יש מישהו בקהל, אם זה בכנס מדעי ואם זה במדע פופולרי, שקם ואומר, מיכה, אבל היה כתוב בעיתון אחרת. וכאשר השאלה הזאת חזרה יותר ויותר פעמים, אמרתי, בוא נלך לבדוק מה באמת כתוב בעיתון. וזה עיקרה של ההרצאה, מה באמת כתוב בעיתון ב-170 שנה האחרונות, אבל לפני שאעסוק בזה, אני צריך גם ב4 שקפים ראשונים לראות מה באמת כתוב בעיתון. ואז אני לוקח את העיתונות של השנה האחרונה, ובכל העיתונות, גם בעולם וגם בארץ, דווח כי נמדדה טמפרטורת השיא מעבר לחוג הקוטב. זאת אומרת, באזור הארקטי נמדדה טמפרטורה של 100 מעלות פרנהייט או 38 מעלות צלזיוס. עכשיו, כל מי שקורא כתבה כזאת בעיתון, לא עולה בכלל בדעתו לשאול האם זה נכון. יש אולי 10 הפרומיל של האנשים שאומרים כדאי לבדוק, ובגלל שכבר היו לי ריכוזי עיתונים מכל מיני מקומות אחרים, הרי מצאתי גזיר עיתון מ-1915 שמדווח על 100 מעלות באלסקה. טוב, זה לא בסיביר, זה באלסקה. גזיר עיתון אחר מ-34 מדווח על גל חום גדול ומפרט את הטמפרטורה בשעות היום השונות, ופתאום אתם רואים בשעה 4 אחר הצהריים הייתה טמפרטורה של 104 מעלות פרנהייט. טוב, אבל זה עדיין בצפון ארצות הברית. מה קורה בסיביר? כי ההתייחסות הראשונה הייתה לסיביר, ולכן ומשום כך חיפוש קטן במקורות מראה שגם בסיביר נרשמו ב-1942, ב-2011 וב-36 טמפרטורות הרבה יותר גבוהות. זאת אומרת, הדיווח שהוצג הקיץ הזה בעיתונות לא עומד במבחן המציאות אפילו העיתונאית. ואז אני בגלל קוצר הזמן אדלק על השקף הבא ואלך לשקף שאחריו. בישראל, צפריר רינת, בוודאי אחד מהכתבים הידועים ביותר שעוסקים בתחום
שינוי האקלים והאקלים, כתב בקיץ, בספטמבר, אתמול נשבר בבירה שיא של 118 שנה עם טמפרטורה של 42.3 מעלות. אני לא מצפה מעיתונאי שילך לחפש במנזרים בירושלים האם יש דיווח לטמפרטורה אחרת, אבל הספר הבסיסי האקדמי כיום ללימוד האקלים בישראל הוא ספרו של פרופסור יאיר גולדרייך, שיצא בהוצאה משותפת של מגנס בירושלים ושל בר אילן, ובספר הזה מופיעה טבלה גדולה של 12 תחנות שונות, שבהם ערכי השיא שנמדדו. הספר זמין לכולם, הוא לא ספר סודי, והנה אתה רואה שבירושלים ב-1881, באוגוסט, נרשמה טמפרטורה של 44.4, והספר מביא את זה לפי חודשים, אז ב-1894 נמדדה 42.2. זאת אומרת, אנחנו רואים שהדיווח העיתונאי, גם העולמי וגם הישראלי, הולך אחרי איזשהו מידע. אני יודע מאיפה צפריר גינת לקח את הנתונים, משרון וקסלר בטלוויזיה, אבל הנקודה האחרונה בקשר לנתונים, וזה מאוד חשוב לי, אף פעם בעיתונות לא כתוב שכל הנתונים, ואני אומר בוודאות, כל הנתונים שמשרתים את בנקי הנתונים הגדולים, הווה אומר נאסא, נועה, IPCC, בישראל השירות המטאורולוגי, כל הנתונים שמשרתים אותם לבניית המודלים, הם לא נתונים מדודים, הם כולם נתונים שעברו תיקון. אתם באים מובחים מתחום מדעי הרוח והחברה, אינכם קוראים את מאמרי האקלים במקור, אבל בכל מאמר אקלימי במקור כתוב corrected או reported או adjusted או homogenized או processed. זאת אומרת, ברגע שאני צריך לתקן נתונים, פירושו של דבר הם לא משרתים אותי, ולכן ומשום כך חייבים להזכיר את הדבר הזה. אתם מקבלים את הנתון מהעיתונאי, העיתונאי מקבל מסיכום של מדען, אבל אם אתה קורא את הבסיס, אתה רואה שכל הנתונים עברו תיקון, ועכשיו אני עובר להיסטוריה העיתונאית, ושקף אחד שהוא לא עיתונאות, אתמול גם הזכיר את זה בדבריו על הירחמו רוני ארנבלום, שהטיפול במשבר האקלים או בשינוי האקלים התחיל כבר במאה ה-19, ואז אתם רואים פה לאורך המאה ה-19, הראשון שאמר שהאטמוספירה יכולה להיות איזשהו מבודד זה פוריה, לאחריו הפיזיקאי יאירי טינדל ניסח את מה שאנחנו קוראים היום אפקט החממה, ולקראת סוף המאה הזאת הכימאי השוודי עשה חישובים, הוא ניסה לעשות כמותי בכמה תעלה הטמפרטורה אם יעלה הפחמן הדו-חמצני באוויר, ואז אני עובר לעיתונות, והגזיר עיתונות הראשון שאביא הוא מ-1846, הוא מעיתון מקומי, ורוב העיתונאות המקומית, רוב העיתונות באותה תקופה הייתה עיתונות של ערים, עיתונות מקומית, והוא מדבר על On the Change of Climate, זה שם הכתבה, ובתוך הכתבה אתה רואה שהאבוריג'נים אומרים שהאקלים משתנה מאז שהאדם הלבן בא ליבשת. מי שלא מאמין, עשיתי הגדלה פה ואפשר לקרוא באנגלית את המקור, זאת אומרת כבר אז אתם יכולים לטעון שהאדם שינה את האקלים. ואם אני עובר, זה נכתב ב-11 למרץ 1846, ואם אני עובר שבועיים קדימה, ואני מגיע לדבר שכפי הנראה הוא נכתב כבדיחה, אבל הוא מאוד מאוד חשוב לנו להבנת משבר האקלים, וזה התפרסם במיסיסיפי, בצד השני של העולם, ואשתך חולם... מיכה, 3 דקות. איך יכול להיות 3 דקות?
אני מדבר עד עכשיו 6. אשתך חולה מאוד, אדוני, אמר הרופא לאחד מאזרחינו, ואם לא תעבור שינוי באקלים היא תמות. אכן, אתם רואים, אם ככה 3 דקות, אני לא יכול להקריא את הכל, אבל הוא סיפר לו שכבר אז בניו יורק יש שינוי אקלימי בין יום ליום. ואז אני עובר הלאה בזמן, ואני ב-1903 באה כתבה חשובה מאוד, שבה פעם ראשונה יש, או בעיתונות, הבנה שהאקלים משתנה, וכתוצאה מכך הוא יכול לשנות גם את ההיסטוריה. ואז אנחנו עדיין רואים שהקרחונים נמסים, ואני חייב ללכת הרבה יותר מהר, וסליחה, הלחצת אותי עכשיו, והנה כתבה מאוד חשובה, והיא הופיעה, הכותרת הזאת הופיעה גם בהכנה לכנס, באבסטרקט, שהאוקיינוס הארקטי מתחמם, כלבי הים נעלמים, וגושי הקרח נמסים. והנה כל מה שכתוב בכתבה, ומה שמעניין אותי לצורך הזה, הוא בעיקר הדבר האחרון, תוך מספר שנים, צפוי שעקב המסת הקרחונים פני הים יעלו ויביאו לכך שרוב ערי החוף יהיו לא ראויות למגורים. רק הדבר הזה יכול היה להופיע בעיתון של אתמול. רק מה לעשות, והדבר הזה הופיע בעיתון של לפני 99 או 98 שנה. זאת אומרת, אותה כתבה שהופיעה אז מתאימה גם להיום, ואז כמובן קשה להגיד האם זה איזשהו משבר ארוך שנמשך 170 שנה, או איך להתייחס אליו, ואני אעבור לכאן. מיכה, עכשיו כדאי להתחיל לסכם, יש עוד דקה. אוקיי. אני רואה כאן שמה שנכתב ב-1939 הוא שהקרחונים בגרינלנד נמסים, ומה שכתוב ב-2019 שהם מתפתחים, ואין לי ברירה אלא לרוץ ולהגיע שאחרי השנים שבהן דיברו על התחממות, ב-1961 פתאום העיתונאים, scientists agree, world is colder. זאת אומרת, פתאום אנחנו עוברים תקופה, צריך לזכור דבר חשוב, יותר חשוב מלהראות עוד גזרי עיתונים, העיתונות מפגרת בערך ב-15 שנה אחרי השינוי, כי ברגע שיש שינוי, שנה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, המדען של האקלים עדיין לא מדווח על כך, כי הוא עדיין יודע שזה עוד לא שינוי, ולכן העיתונות היא בפיגור של 10-15 שנה, ואז ב-1961 יש מהפך פעם ראשונה, וכל הדברים האלה, כל השנים האלה, תקופת קרח, מכתבים לניקסון שיש תקופת קרח, עד 1981. מיכה, אנחנו צריכים לסיים. פה פתאום מהפך עוד פעם, עוד 2 דקות. פה פתאום עוד פעם מהפך, ועברנו לדבר של מתפתחים. ב-2001 היה המעבר האחרון, ואם כך אני אלך למסקנות, כי לא נתנו יותר מ-12 דקות. הנה, יפה. אני מסכם, נושא שינוי האקלים והאדם, מלווה את האדם מזה 170 שנה. היו תקופות בהן כתבו על התחממות ללא עלייה גדולה בפדח, היו תקופות בהן כתבו על ירידה בטמפרטורה, למרות שהייתה עלייה בפדח. התחזיות על תקופות חום ועל תקופות קור שצפויות עברו ולא התרחשו, ולכן שני המשפטים האחרונים. בואו נהיה צנועים יותר ביחס ליכולתנו לשנות את האקלים, ועוד יותר מזה, בואו נהיה צנועים יותר ביחס ליכולתנו לחזות את העתיד. תודה רבה, חבל שצמצמו אותי. תודה מיכה. אוקיי, ואנחנו, אם אתה יכול להוריד את המצגת, אנחנו עוברים עכשיו לוונסה בן שבתאי. ונסה, את מוכנה? מוכנה, כן, מוכנה. מוכנה, יופי, אז מוזמנת להעלות את המצגת. ונסה היא דוקטורנטית בחוג לתולדות האומנות באוניברסיטה העברית בירושלים, בהנחיית פרופסור גל ונטורה. היא גם מחנכת ומורה לאומנות חזותית בתיכון על שם אילן רמון בהוד השרון. היא מאמינה בחינוך לאומנות, מפתחת תוכנית הוראה בין תחומית המשלבת אומנות וביולוגיה,
ועובדת מתוך התלהבות בכל הנוגע לחדשנות בהוראה. הכותרת של ההרצאה היא דחייתה של הפנורמה במאה ה-21, חללים אימרסיביים באמנות העכשווית. בבקשה. תודה רבה. שלום לכולם. היום אני ארצה להציג את עבודת המחקר שלי שמתמקדת בחללים אימרסיביים באמנות העכשווית, אבל מההיבט האקולוגי. בחלל אימרסיבי היצירה עוטפת את הצופים. הם נעים בתוכם, ממש מתמזגים עימה, בתהליך שמשפיע על תודעתם, על תפיסת המציאות והזמן, ומעוררת חשיבה פנימית ולמידה. החלל האימרסיבי כחלק מיצירת האומנות וכפלטפורמה הוצא כבר בשלהי המאה ה-18 על ידי הצייר האנגלי רוברט ברקר במדיום חזותי פורץ דרך שכונה פנורמה. הפנורמה שאנחנו רואים לפנינו, שמה נגזר מן השפה היוונית פן, הכל, או רמה מראה, הייתה למעשה מדיום חזותי בעל תצוגה מעגלית של 360 מעלות, אשר הציגה ציורים עצומי ממדים סביב הצופים שעמדו במרכזה. מבנה הפנורמה הראשון שתוכנן על ידי הארכיטקט הסקוטי רוברט מיטשל בלונדון ב-1972, הוצב כחלל עגול חשוך ואטום, בעוד שציורי הענק המקיפים אותם הוארו מלמעלה דרך חלונות שהיוו את מקור האור היחיד בחלל. בחתך האורך כאן מצד ימין אנחנו רואים את המבנה הפנימי. גרמי מדרגות מובילות לפלטפורמות במפלסים שונים במרכז המבנה, מהן ניתן היה לצפות אל עבר הציורים. כאן הציור התחתון מתאר את נופי אדינבורו, ואילו הציור העליון מתאר את לונדון מכיוון התמזה. במשך השנים הפנורמות שצברו פופולריות עצומה והתפשטו בכל אירופה ואף בארצות הברית, הציגו ציורים שתיארו נופים, ערים שונות, קרבות, טקסים ומאורעות, והציורים עצמם צוירו באופן ריאליסטי בזמן שחפצים שונים הולכו במרחב שבין הצופים לציורים על מנת להעצים את תחושת המציאות שהצופים חוו. על פי סטפן אוטרמן, רק בין השנים 1870 ל-1900 צפו בפנורמות 100 מיליון איש מכל שכבות האוכלוסייה. עבור כולם הפנורמה היוותה חלל קולקטיבי, אסקפיסטי, מבדר, מעורר פליאה וחווייתי. באופן מעניין, למרות שציירי הפנורמה עשו מאמץ יעיל לתאר את הנופים השונים בצורה ריאליסטית ביותר, תיאור נופי לונדון בפנורמה הזו העליונה דווקא מהחתך, נעשה באופן שהוא אינו מציאותי בשל זיהום האוויר החמור שהיה מנת חלקה של העיר עוד לפני המהפכה התעשייתית. ולמרות זאת, כפי שאתם רואים, לונדון בפנורמה הזאת תוארה באופן בהיר וצלול. דוגמה יפה של פנורמה שניתן לראות עד היום במקום המקורי שבו היא הוצגה, היא הפנורמה שלפניכם, פנורמת מסדך, היא נמצאת בהולנד, פנורמה נהדרת בעיר האג, שמציגה ציורי פנורמה אשר מתארים את דיונות חופי הים הצפוני וכפר הדייגים שכבנינגן, כפי שהיו בשנת 1881. ציור זה מדמה אשליה אופטית שגורמת לצופה להרגיש שהוא אכן עומד על דיונת חול שצופה לחוף הים. כפי שאנחנו יכולים לראות, במרחב שבין הציור לפלטפורמה עליה עמדו הצופים כאן, פוזר חול ים, ועליו הונחו חפצים שונים כגון רשת דיג, כיסאות נוח, ואפילו נשתלו צמחי חוף אופייניים. חול הים הסתיר את תחתית הציור ואפשר תחושת עומק, ואילו השוחח שמעל ראשי הצופים מנע מהם את האפשרות לראות את הקצה העליון של הציור. כל אלה חיזקו את האשליה כי מדובר בנוף מציאותי אידילי, ממש מחזה ויזואלי אשלייתי באיכות מציאותית, שאפשר לצופים להתאמה בחיזיון שסבב כולו סביבם. למעשה הצופה שעמד במרכזה של הפנורמה שעה בתמונת נוף אשלייתית סביבה התמוססה המסגרת לחלוטין. ועל אף שהנוף יוצג על ידי דימוי, כמו שאנחנו רואים כאן בפנורמת מסדך, האשליה הייתה כה מציאותית שרבים מאלה שנכנסו לרוטונדה כדי להתפעל מהנוף, מצאו עצמם מבולבלים וחסרי אוריינטציה, וחלקם אף דיווחו כי סבלו מתחושה של בחילות וסחרחורות. ההפרעה ביחסים הקונבנציונליים בין הצופים לבין הבד המסורתי, יחד עם עיבוד גבולות גופם בחלל, הקנו לפנורמה מעמד פרדוקסלי כמדיום שמייצר מרחב אימרסיבי, שמתאר מציאות ריאליסטית ובו בזמן מנתק את הצופים מן המציאות הממשית החיצונית. אני רוצה לטעון כי בשני העשורים האחרונים אנו עדים לריבוי הולך וגובר של יצירות אמנות אימרסיביות עכשוויות, אשר מבקשות לעטוף את הצופים בחלל שבו כל כולם שקועים גוף והכרה ללא הפרדה, ממש פנורמות עכשוויות. בחלל אימרסיבי נוצרת חוויה אשר נעשית באמצעות מניפולציות על חושי הצופה, באמצעות אור, זמן ומרחב,
שמזמנות התנסות שאינה מבוססת וממוקדת בדימוי או אובייקט מסוים כמו ציור או פסל, אלא בתופעה שטובעת מהם התכווננות דרך הגוף לצד הצורך לנוע בתוכה. היום אני אבקש להציב שאלות על פנורמות עכשוויות כמהוות אבולוציה לפטנט שטבע ברקר בשעתו, ולבחון כיצד אותן עבודות אומנות אימרסיביות עכשוויות מייצרות התנסות אסתטית שמאפשרת חוויית למידה בעלת היבטים פוליטיים, רגשיים וסביבתיים, בייחוד במרחבים העוסקים באקולוגיה ובמשבר אקלים. לשם כך הייתי רוצה שנתמקד ביצירה שלפנינו, פרויקט מזג האוויר. היא הוצגה בשנת 2003 בטייט מודרן שבלונדון. בעבודה הזו האומן אולפור אליאסון, שידוע בעבודות אומנות סביבתיות אקולוגיות בקנה מידה קולוסלי ממש, התקין מיצב שהתבסס על ייצוג מזג אוויר והשמש בחלל מוגדר, תחום ונשלט. כאן הציג אליאסון חלל ערפילי, ובו שמש עצומה זורחת אל חלל עולם הטורבינה העצום של הטייט בצבעים כתומים וצהובים. אותה שמש הייתה למעשה חצי דיסק מעגלי, משובץ בכ-200 נורות נטרן בלחץ נמוך שיוצרות את הצבעים הצהובים כתומים שאנחנו רואים פה. אלה הוצבו ישירות מתחת לכ-300 גיליונות אלומיניום שהונחו על התקרה ושיקפו את חצי הדיסק. כך נוצרה מצד אחד אשליה של שמש מלאה, ומצד שני הכפלה אשלייתית של חלל התערוכה. מהעדים שפיזר בחלל יצרו אובך ערפילי שיצר תחושה אשלייתית של שקיעת שמש בין ארבעים. גיליונות האלומיניום אשר הונחו על התקרה שיקפו את הצופים על כל פעולותיהם, ולמעשה, כפי שאנחנו רואים כאן, רבים מהם העדיפו לצפות ביצירה בשכיבה על הרצפה, ולעיתים קרובות אף יצרו בגופם דימויים, מילים או משפטים שהשתקפו בתקרה כצלליות על רקע האור. אירועים משעשעים וחריגים לחלל מוזיאלי טיפוסי נעשו שכיחים במהלך החודשים בהם הציג הפרויקט. אחד המבקרים הביא עמו סירת קנו מתנפחת. קבוצות מבקרים קיימו במקום שיעורי יוגה ומחול. וכאשר נשיא ארצות הברית ג'ורג' בוש ביקר בלונדון באותה תקופה, כמו שאתם רואים משמאל, קבוצת צופים ארגנה עצמה על הרצפה כדי להיית בוש go home כמחאה. זו יצירה שאינה עומדת בפני עצמה. היא מורכבת מסביבה שמייצרת חוויה אסתטית הזקוקה לצופים נוכחים בה. היא מנסה לעורר מצבים שונים בהתנהגות אנושית, כך שתתקיים מערכת יחסים בין הצופה ליצירה, אך גם בין הצופים לבין עצמם. הצופים עצמם הפכו כאן ליצירת האומנות, גופם, מוחם, חוש הראייה ומערכת העצבים שהתמודד עם סביבה חריגה. ייצוג השמש שהעביר באופן מוחשי לשפת הגוף של הצופה או הצופה, משהו שהיה מוכר להם ואפשר היה להזדהות איתו. רגע זה היה רגע קריטי שבו הרגישו הצופים הזדהות, ובו זמנית חלק מקולקטיב. הם הבינו שיש עוד אנשים שחולקים איתם תחושה דומה, וזה נתן להם תוקף וערך. כשאדם יודע או מרגיש שהוא לא לבד, ושאדם שלידו חולק איתו את אותה התחושה, הוא מתחבר אליו רגשית. חללים אימרסיביים עכשוויים, אשר מתבססים על מציאות וירטואלית ומתוכננים בקוד מחשב, כמו היצירה הזו של קבוצת TeamLab מטוקיו שאנחנו רואים לפנינו, מבקשים לייצר חוויה חושית כוללת שמבטלת בכמה מישורים את קווי ההפרדה בין הצופים ליצירה, בין חוץ לפנים, בין אומנות למדע. מצד אחד זו יצירה שמגרה ומעוררת את הזיכרון ואת התודעה שלנו על העולם שמחוץ לחלל המוזיאלי, ומצד שני מדגישה את הדברים באמצעים טכנולוגיים במרחב פנימי. היצירה הזו הולכת למעשה צעד אחד קדימה מפרויקט מזג האוויר, מכיוון שהצופים בה ממש משפיעים על היווצרות היצירה. המיצב הזה שמציג פרחים במעגל של צמיחה וריקבון שחוזר על עצמו באופן מחזורי, צומחים ופורחים בשעה שבה הצופים עומדים באופן סטטי, אבל אם הצופים ינועו או ייגעו בפרחים או ידרכו עליהם, הם ישילו את עלי הכותרת שלהם, ינבלו ופשוט ימותו. פרפרים מסביב יתאספו במקומות שבהם פורחים הפרחים, ואלה יתפזרו כשעורבים נכנסים ליער או כשמפל המים מתעבה. למעשה אין כאן הקרנה של יצירה דו-ממדית, אלא תוכנית שמייצרת אינטראקציה בין האנשים לחלל, וגורמת לשינוי מתמשך ביצירת האומנות, כך שמצבים חזותיים שהיו קודמים, לעולם לא יחזרו על עצמם. ונסה 3 דקות. מעולה. חללים אלה, ביניהם כאלה שעוסקים במשבר אקלים, מייצרים לרוב אשליה של מציאות המדמה לעתים נוף וטבע חולף, אך לעתים נופים אפוקליפטיים, הפונים באמצעות החושים אל מרחב דמיוני ששייך לעולם התופעות כפי שהתודעה מתנסה בהן. בעבודה האחרונה שארצה להציג, שנקראת אוקיינוס של פלסטיק של האומנית הסינגפורית טאן זי שי,
כללה למעלה מ-26 פיסות של פסולת אוקיינית שנתלו ללא תנועה מתקרת הגלריה במטרה לשחזר את סביבת שטחי הפסולת של האוקיינוסים בעולם והשלכותיהם על צורות החיים הימיות. מבקרים שנכנסו לחלל חוו ממקור ראשון תחושת מחנק קשה, בעודם מוקפים בעשרות אלפים של פריטי פלסטיק שנמשו בתהליך של ניקוי מן האוקיינוס על ידי האומנית עצמה והצוות שלה. כך חוו הצופים את הפגיעה באוכלוסייה הימית ובשרשרת המזון שמגיעה בסופו של דבר חזרה אלינו. העבודה הזו הדגישה את האדם המודרני כאחראי לשינוי האקלים בשל השפעתו הדרמטית על כמויות הזבל שהוא מייצר יחד עם התנהגות שהיא אינה ברת קיימא. צריך לציין פה שלמרות אזהרות המדענים ופרסום נתונים מדעיים שמנבאים אפוקליפסה אקלימית, מרבית בני אדם אינם מבינים לעומק שינוי האקלים מכיוון שהם אינם מוחשיים עבורם. עצם הידיעה על גורמים ותופעות מדעיות אינה מעוררת אנשים או חברות, מדינות לנקוט בפעולה מכיוון שהם לא תופסים את ההשפעות כרלוונטיות לחייהם, זה רחוק מדי. בשל הטיית ההווה, בני האדם מטבעם יעדיפו להתמקד בסיפוק צורכיהם המיידיים, מאשר לחשוב מה עשוי לשרת אותם בצורה טובה יותר בעתיד. עם זאת, מחקרים שנעשו בשנים האחרונות, בנוגע להשפעת מרחבי מציאות מדומה, בסדר גמור, תודה. על התנהגות ברת קיימא בעולם, תומכים בהנחה כי סביבות אימרסיביות אומנותיות משפיעות רגשית על תגובת הצופים ובכוחן לשנות התנהגות. יצירה זו מציבה בפני הצופה הלכה למעשה באופן בלתי אמצעי את השלכות הפסולת שקיימת באוקיינוסים. אני יכולה לזהות בחפצים שאני זורקת לפח בעצמי, אני צריכה להתמודד עם עומס בלתי נתפס, זה גורם לזעזוע, זה גורם לי באופן בלתי נשלט ללמידה. אני לא יכולה שלא להיות מושפעת מזה. אני רוצה לסכם ממש בשני משפטים את אחת הטענות החשובות בנושא הזה, והיא של הסוציולוג שלדון אונגר, שטוען שלמעשה אומנים שמנסחים התנסות חושית אסתטית בחללים שכאלה, בנושאים אקולוגיים דחופים כגון דייג יתר, זיהום פלסטי, בירוי יערות, הופכים את המידע באמצעות החללים האלו לנוכח מוחשי ורלוונטי באופן אישי, אפילו יותר מאשר עובדות שהוצגו במחקר אקדמי. הטענה שלו היא שטרנספורמציה מרחבית נושאת בתוכה משמעות עמוקה ברמה תודעתית הרבה מעבר לצורות מסורתיות של אומנות או מדיה, ולפיכך רלוונטית במיוחד לנושא האקלים והסביבה. המון תודה לכם. תודה ונסה. עמידה כמעט מושלמת בלוח הזמן ב-12 דקות. השתדלתי. מצגת מהממת. אוקיי, אנחנו עוברים להרצאה האחרונה. לפני כן אני אזכיר שאנחנו מקבלים שאלות בצ'אט. כל מי שיש לו שאלה, אנא העלו אותם לצ'אט, תרשמו למי זה מכוון, למי מהמציגים, והם אחר כך ייקחו את זה ויענו על זה. אוקיי, אז ההרצאה האחרונה היא של דוקטור נמרוד ברנוביץ' מהחוג ללימודי אסיה באוניברסיטת חיפה. הוא חוקר את הפוליטיקה, החברה, התרבות והסביבה בסין העכשווית, ואת החיבורים המעניינים שבין התחומים הללו. ההרצאה שלו בכנס נולדה ממחקר שהוא עורך בשנים האחרונות בסיועה של הקרן הלאומית למדע, על הקשר בין הידרדרות הסביבה באזורי מיעוטים בסין, בעיקר שינג'יאנג, רמת טיבט ומונגוליה הפנימית, חברות המתח האתני באותם האזורים. הכותרת של ההרצאה היא הפוליטיקה והפואטיקה של משבר האקלים באזורי המיעוטים בסין, המקרה של טיבט, מונגוליה הפנימית ושינג'יאנג. בבקשה. בוקר טוב לכולם. בהרצאה שלי היום אני רוצה להתייחס לחשיבותם של מיעוטים אתניים ועמים ילידיים להבנת משבר האקלים וההשפעה שלו, ולתרומתם האפשרית למאבק הגלובלי במשבר. הטענה המרכזית שלי היא שקבוצות האוכלוסייה האלה חוות את משבר האקלים באופן הרבה יותר דרמטי מקבוצות אוכלוסייה אחרות, כיוון שהוא מהווה עבורם איום קיומי מיידי, והחוויה הזו מובילה מצד אחד למתח אתני, שלעיתים גם גולש לאלימות, אבל במקביל גם ליצירה תרבותית ייחודית. המחקר שלי מתמקד במונגולים, בטיבטים ובאויגורים. האוכלוסייה בסין של שתי הקבוצות הראשונות מונה כל אחת 6 מיליון נפש, ושל האויגורים בערך 12 מיליון. המיעוטים האלה חיים בעיקר במונגוליה הפנימית, רמת טיבט, וסינג'יאנג.
האזורים האלה מהווים בערך מחצית משטחה של סין, מתאפיינים במערכת אקולוגית שברירית מאוד, כולם יבשים וסובלים ממיעוט משקעים, וכולם קר מאוד בחורף. רמת טיבט מתאפיינת גם בגובה רב, ורוב השטח בסינג'יאנג הוא מדברי. מה שנגזר מהתנאים האלה זה שרוב החקלאות בסין מרוכזת בחציה המזרחי של המדינה, באופן טבעי גם רוב האוכלוסייה. אזורי המיעוטים שעליהם אני מדבר, אלה שצבועים במפה בצהוב, מיושבים בדלילות קיצונית וחיים בהם אחוזים בודדים מכלל אוכלוסיית סין. מפאת קוצר הזמן אני אדבר היום רק על מונגוליה הפנימית וטיבט. הנוף הדומיננטי בשני האזורים הללו הוא ערבות עשב, והמונגולים והטיבטים חיו בהם במשך מאות ואלפי שנים חיי נוודות שהתבססו בעיקר על ראיית בקר וצאן. פה אנחנו רואים תמונה ממונגוליה הפנימית, ופה מרמת טיבט אנחנו רואים את היאקים, חיית המרעה האופיינית לאזור הזה. חלקים גדולים של שתי האוכלוסיות עדיין תלויים בערבות העשב למחייתם. מעבר לחשיבות החומרית, הנוף ואורח החיים המסורתי מהווים מרכיב מרכזי גם בזהות האתנית, תרבותית ודתית של שני המיעוטים. אבל בעשרות השנים האחרונות משבר האקלים וגורמים פוליטיים, דמוגרפיים וכלכליים פגעו באופן קשה בסביבה הטבעית של האזורים האלה, וכתוצאה מכך גם באוכלוסייה הילידית שלהם. שני האזורים חווים הרס הולך וגובר של ערבות העשב, מגמת מדבור חמורה. פה אנחנו רואים תמונה ממונגוליה הפנימית, גם ממונגוליה הפנימית ומרמת טיבט. ברמת טיבט ההתחממות הגלובלית, שמהירה פי 2 ויותר מהממוצע העולמי, גורמת גם להפשרה של קרחונים ושל קפאת העד, הפרמפרוסט. גורמים נוספים שכוללים הגירה של מיליוני סינים חאנים, הרוב האתני בסין, פיתוח כלכלי, איור ותיעוש והסבה של אדמות מרעה לחקלאות אינטנסיבית, בעיקר במונגוליה הפנימית, תורמים גם כן להידרדרות הסביבתית. רואים פה תמונה מאוד מפורסמת של בולענים שנוצרו כתוצאה מפעילות של מכרות במונגוליה הפנימית, ומכרה לא חוקי מאוד מפורסם ברמת טיבט שעלה לאחרונה לכותרות בסין בשני האזורים, גם מונגוליה הפנימית וגם רמת טיבט. תעשיית המכרות מאוד מפותחת, והיא מהווה מקור למתח מתמיד עם האוכלוסייה המקומית. המיעוטים פגיעים במיוחד לכל השינויים האלה, והם חווים את המשבר האקלימי והסביבתי באופן דרמטי, ישיר ויומיומי. גם בגלל שהם חיים באזורים השבריריים ביותר של סין מבחינה אקולוגית, אבל גם בגלל חולשה פוליטית, היעדר משאבים כלכליים וטכנולוגיים, והעובדה הפשוטה שהם חיים בפריפריה. מעבר לכל הגורמים האלה, המונגולים והטיבטים הפכו גם להיות הקורבנות העיקריים של המדיניות הסביבתית של הממשלה הסינית, שכבר עשרות שנים מגבילה ראייה ואף אוסרת עליה כליל בשם ההגנה על הסביבה. אנחנו רואים גדר שחוסמת גישה לאדמות מרעה, ופה שלט שכתוב בו שהראייה אסורה. הממשלה הסינית רואה בראיית יתר, overgrazing, את הגורם המרכזי להידרדרות ערבות העשב, ומתייחסת אל הרועים כאל הבעיה העיקרית. ב-20 השנים האחרונות מאות אלפי רועים מונגולים וטיבטים נאלצו לעזוב את ערבות העשב ואת אורח החיים המסורתי שלהם ולעבור לכפרים ולעיירות במסגרת מדיניות ממשלתית שמכונה הגירה אקולוגית. במחקר שאני מציג היום אני מתמקד בחוויה הילידית של המשבר הסביבתי-תרבותי ובביטויים שלה בספרות ואומנות. ביצירות שנותנות ביטוי לחוויה הזו ניתן למצוא תיאורים מילוליים, ויזואליים, מוזיקליים של ההידרדרות הסביבתית, של עולם פיזי הולך ונעלם ושל אובדן אורח החיים הילידי המסורתי. ניתן למצוא בהן גם ביטוי של רגשות כמו כאב, אבל, כעס ונוסטלגיה לטבע לפני שהושחת, פחד מהכחדה של הנוף, אולי מעל הכל פחד מאובדן הזהות הקולקטיבית.
ביצירות רבות ניתן למצוא גם ביטויים של קשר רוחני ורגשי עמוק לסביבה הטבעית, ושל הזדהות עם הסבל והכאב של חיות הבר, של ערבות העשב הגוססות, וגם של ההרים הפצועים. בחלק מהיצירות נשמעת קריאה לכבד את הטבע ולשמור עליו, וחלק מהן מפנות אצבע מאשימה כלפי המדינה הסינית וקבוצת הרוב, הסינים החאנים, שמוצגים לא פעם כתאבי בצע חסרי רחמים. אני רוצה להקריא חלקים משני שירים שמדגימים את החוויה הילידית של המשבר הסביבתי-תרבותי. השיר הראשון הוא ממונגוליה הפנימית, והוא נקרא נדודים. במשך אלפי שנים עם הנוודים מתקיים על מים ועשב ונדד על פני האדמה, חופשיים כמו נשר, צנועים כמו עשב, שקטים כמו הרים. הם נדדו בערבות העשב של האזורים הממוזגים, ומעולם לא הותירו אחריהם עקבות. מי לעולם לא בא על סיפוקו? מה עורר את כוחות ההרס? להיכן נמדוד כדי להחזיר את גן העדן שהוא ענק לנו? מרחבים פתוחים אינסופיים של טבע בראשיתי, פעם היה כל כך יפה. עם האדמה אני מרגישה את הכאב שלך, לעולם לא ניפרד. אני רואה את העמקים של אמא בוכים, אני רואה שבערבות העשב של אבא הופיעו חורים שחורים, אני רואה את החיות מתות על הגדר העשויה ברזל, אני רואה את הזעקה האילמת, מתפשטת. השיר השני מגיע מטיבט, והוא נקרא לאמניה מצ'ן. אמניה מצ'ן הוא רכס שרים קדוש, קדוש בעיני הטיבטים, שנמצא בצפון מזרח רמת טיבט. היום גלגלי החמדנות מסתובבים על ערבות העשב ונכנסים ממש מתחת לרגליך. הם מביאים פצצות, מסעיות ומחפרים ועוד כלים מוזרים ששדים נוהגים להשתמש בהם כדי לחפור החוצה את האבנים היקרות שטמונות בתוך גופך. האנשים ששמרו עליך במשך מיליוני שנים לא יכולים להמשיך לשמור עליך יותר. הם רק יכולים לסבול בשקט, לחכות חסרי אונים. יום אחד יאלצו אותם לעזוב. עדרים לבנים של כבשים לא ייראו שוב לעולם, שיר הרועים לא יישמע שוב לעולם, האנשים המטונפים ורודפי הבצע האלה יחנקו אותך בקרוב ללא רחמים. כמה מילים לסיכום. לפני מספר שנים חוקרים מתחום בריאות הנפש טבעו את המושג חרדה אקולוגית, אקו-אנגזייטי. בספרות המושג הזה מופיע גם בווריאציות אחרות כמו חרדת אקלים, אבל אקולוגי, ecological grief וסולסטלגיה. המושג חרדה אקולוגית מתייחס להפרעה מנטלית, mental disorder, שקשורה בדרך כלל באינדיבידואל ומתוארת כפחד כרוני מאבדון סביבתי, a chronic fear of environmental doom. לסיום אני רוצה להציע שתי הצעות. הצעה אחת היא שנאמץ את המושג הזה גם במדעי הרוח וגם בדיסציפלינות נוספות במדעי החברה מעבר לפסיכולוגיה, כדי לתאר את החרדה הסביבתית של קבוצות אוכלוסייה שלמות. ההצעה השנייה שלי היא שנפסיק להתייחס אל החרדה האקולוגית כאל הפרעה, ונתחיל לחקור אותה כתופעה תרבותית, שאותה אני מציע לכנות תרבות החרדה האקולוגית. בהקשר זה, אני סבור שראוי שנתייחס לאוכלוסיות מיעוטים וילידים כאינדיקטורים אקולוגיים תרבותיים, ואל תרבות וקולות החרדה האקולוגית שלהם כאל צפירות אזהרה רבות עוצמה, שיכולות לזעזע את כולנו, להגביר מודעות ולעורר לפעולה. וכמובן, גם לעזור לנו להבין את חוויית האבדון הילידית, שמן הסתם תהפוך לחוויה של כולנו, אם לא נפעל ומהר. בשניות המועטות שנותרו לי, אני רוצה להקרין עוד כמה שקופיות, עוד 3 שקופיות, עם עוד טקסטים שמייצגים את תרבות החרדה האקולוגית של המיעוטים בסין, ומי שמעוניין יוכל מאוחר יותר לצפות בהקלטה של ההרצאה ולצפות ולקרוא גם בטקסטים האלה. תודה, אני סיימתי.
לא שומעים אותך, רמי. תודה גם על זה. בעיקר הפלגתי בתודות, זה היה במיוט, אז אני אחזור עליהם עכשיו. רציתי להודות לך על זה שעמדת כל כך יפה בזמנים, וגם על ההרצאה המעניינת. ועכשיו נכליל את זה. תודה לכולכם על ההרצאות. עלו תוך כדי המושב ביקוש למצגות, שבאמת היו סופר מעניינות, כל אחת בתחומה. אז אנחנו נצטרך למצוא את הדרך אחר כך לשתף את זה. אנחנו נשמח אם תשתפו איתנו את המצגות, ואנחנו אולי נעלה אותם באתר, או ננגיש אותם ככה. אפשר גם ליצור עכשיו קשרים אישיים בצ'אט ולבקש את זה דרך כתובת אימייל או משהו כזה. יש לנו עוד רבע שעה לדון בשאלות. עלו כמה שאלות, הרבה מהם ממני, אבל גם מאנשים אחרים. אני רואה שאבנר שאל שאלה. ראיתם רמי, אני בטעות שלחתי אותה אליך, כולם לא ראו אותה. אוקיי, אז אני ראיתי אותה, אחלה שאלה. בסדר, אז נעשה את זה ככה, כיוון שיש לנו 14 דקות, בואו ניתן לפי סדר המציגים, נחזור עליו שוב פעם, 3 דקות לכל מציג, מציגה, לענות על שאלות שקיבלתם. האם ראיתם את השאלות? אוקיי, אז יאללה, אז בואו נעשה את זה עכשיו 3 דקות לכל אחד, אני אעצור אתכם בזמן, אנא התחשבו במגבלת הזמנים, כדי שישאר גם זמן לאחרים, בבקשה. אוקיי, אז אני רוצה להתייחס לשאלה שלך, רמי, שאלה טובה מאוד. רמי שאל, נחזור על הדברים בניסוח מדויק, מה יכול לגרום לשינוי בייצוג המשבר בספרות? האם יש לכם, או בכלל, תיאוריה של שינוי כזה שמבוססת על מה שקרה בעבר בתחומים אחרים? אז התשובה היא שאנחנו יודעים היטב מה קרה בהיסטוריה של הספרות. אנחנו יכולים לעקוב אחרי שינויים גם ברומן העולמי וגם ברומן הישראלי. אפשר לדבר על 2 מודלים באופן כללי. מודל אחד הוא המודל של תגובה ישירה, שמייצגת את העולם החדש כפי שהוא, והדוגמה הבולטת לכך ביותר היא הרומנים שנכתבים בין 2 מלחמות העולם. תחשבו למשל על ברלין אלכסנדרפלץ של דבלין, ועל הייצוג של ברלין ושל גרמניה בכלל בתקופת המשבר שבין 2 המלחמות, ויש עוד דוגמאות רבות מאותן שנים. זו דוגמה ישירה שבה בעצם המציאות המשברית משתקפת בתוך הספרות ומייצרת איזה סוג של ספרות שהיא לגמרי חדשה, אפילו יוליס הוא חלק מהדבר הזה. מודל שני אחר לגמרי הוא מודל של התמודדות עקיפה, שבה המציאות החדשה לא מיוצגת בספרות, אבל אנחנו קולטים בתוך אלמנטים אחרים שיש בספרות איזושהי תגובה למצב החדש, וזו אגב התיאוריה המקובלת למשל ביחס להתמודדות הספרות עם התיעוש, עם העידן של המהפכה התעשייתית. הספרות, הרומן המודרני לא מציג את בתי החרושת, אוקיי? אבל יש בו הרבה מאוד אלמנטים בספרות של המאה ה-19 שמתמודדים עם תופעות שנגזרות מהדבר הזה. עכשיו, גם בתוך הספרות העברית אנחנו מכירים למשל תגובות למהפך הפוליטי של 77, שמתחילות להופיע, וזו נקודה מעניינת, 6 או 7 שנים אחרי המהפך עצמו. וזה, כלומר, יכול להיות שיש כאן עניין של דיליי, שאנחנו נראה את הספרות מגיבה פשוט עוד כמה שנים. אני חושב שבהקשר של הספרות העברית המצב הוא קצת יותר מורכב, משום שכאמור יש לנו עדויות לכך שהספרות הזו באופן כללי קצת מתקשה להתמודד עם העכשיו. וקצת מתקשה להתמודד עם משהו מעבר לפוליטי ולסוציולוגי. אנחנו מקווים שזה יקרה. עכשיו ראיתי שהייתה כאן עוד שאלה אלינו. ממש בחצי דקה. כן, שאלה של אבנר. אבנר שואל אם לא נכון לומר שהכיסוי התקשורתי של המשבר בארץ יחס לעולם התחיל מאוחר. כן, נכון לומר. ואם התשובה לשאלה הזו חיובית, אולי חוסר ההתמודדות משקף את האיחור של כניסת המשבר לדיון הציבורי ואת היקפו מצומצם. אני לא חושב, אני חושב שאנחנו, אני חוזר שוב לנקודה הזו של החיים של הספרות העברית בעבר. הספרות העברית אולי נכתבת עכשיו, אבל מבחינת העולם שאיתו היא מתמודדת במידה רבה עם העולם של שנות ה-80 וה-90. וזו נקודה מפליאה ומדהימה, נקווה שהיא תשתנה בקרוב. תודה איתי. תודה רבה. מיכה בבקשה. מיוט.
השאלה העיקרית שהופנתה אליי הייתה, אל תתווכח עם העיתונאים, תתווכח עם המדענים. ובכן, תוך כדי דבריי אמרתי את הנושא של הנתוני אמת לעומת נתונים מתוקנים. זה עושים המדענים לצערי. דבר שני, בקורס א' סטטיסטיקה בכל אוניברסיטה ובכל מחלקה, יאמר המרצה את המשפט הבא, עושים ממוצע כאשר האוכלוסייה היא ברת השוואה. וכל מדעני האקלים לוקחים ועושים טמפרטורה ממוצעת של כדור הארץ, גם מתחנות עירוניות וגם מתחנות כפריות. ולכן ומשום כך, אם יש 20 תחנות, 14 כפריות ו6 עירוניות, 14 כפריות לא יראו שום שינוי, אבל 6 העירוניות יראו שינוי בגלל תא החום העירוני, לא בגלל התחממות גלובלית, בגלל תא החום העירוני, ואז קיבלנו שכל האוכלוסייה היא עולה. והדבר הזה נעשה, והתברר שהאפקט של תא החום העירוני הוא גורם מאוד מאוד חשוב. עכשיו, למה פה פניתי לעיתונאים ולא למדענים? כי ידעתי שאני מדבר אל קהל, כך נקרא הכנס, מדעי הרוח והחברה. אני לא הבאתי אף גרף בדבריי. בכל הוויכוחים שלי עם מדענים, ויש רבים כאלה, אני כמובן מעוגן במספרים ובנתונים. המטרה פה הייתה לקהל של קוראי העיתונות. אני חושב שעניתי. תודה רבה. תודה רבה. ונסה, בבקשה. כן. אז השאלה שהופנתה אליי היא האם קיימת כיום התפתחות מגמה של אומנות אימרסיבית אקלימית בעולם האומנות, התעוררות של היצע וביקוש לסוג הזה של אומנות. אז קודם כל הביקוש הוא אדיר. היום לא רק באומנות הפלסטית יש עיסוק באומנות שהיא אימרסיבית, אלא בכלל באומנויות כולן יש אפילו מחול אימרסיבי. הביקוש לזה הוא אדיר, כנראה שכמו שבמאה ה-18-19 הייתה איזושהי נטייה לאסקפיזם, גם אצלנו, גם בתקופה שלנו, גם בחברה שלנו, יש איזושהי נטייה לאסקפיזם, ואולפור אליאסון נניח, פרויקט מזג אוויר שלו משך 2 מיליון צופים במספר החודשים המועט שהוא הציג. כשהטייט ביקשו ממנו להעריך את המיצב הזה, את הזמן שהמיצב נמצא, הוא סירב, כיוון שהוא לא רוצה שזה יהפוך להיות משהו טרנדי, משהו שהוא יותר גימיקי, וזה חשוב, כי חללים כאלה צריכים לשים לב, להימנע מגימיקיות. עכשיו, זה באמת מושך המוני צופים, ויש באמת אין סוף דוגמאות לחללים אימרסיביים. יאיה קוסאמה עוסקת בנפש, אמנם לא באקולוגיה, אבל כל צופה מקבל 30 שניות להיכנס לחלל כזה. הביקוש הוא עצום ויש תורים של שעות כדי להיכנס לחללים שלה. לכן כן, אבל צריך לשים לב שהחללים האלה מביאים בסופו של דבר לאיזושהי למידה ואיזשהו שינוי התנהגות, ולא עניין של גימיק. זה מאוד חשוב. אוקיי, ויש לך עוד דקה ורבע להגיד איך עושים, זאת אומרת, מה ההבדל בין הגימיק לבין המשהו יותר עמוק? אז יש אכן חללים שהם יותר גימיקים, הם יותר מנסים יותר מנסים לבדר את הצופים. מאוד אינטראקטיביים, יש קבוצה מאוד גדולה בארצות הברית שעוסקת בדבר הזה. כשאני צפיתי בחללים האלה זה נראה לי יותר בידורי, זה יותר משחקי, זה יותר פונה לגירוי של חושים, אבל איפשהו יש איזשהו מקום שבו היצירה יוצרת איזושהי נקודת חיכוך שדווקא שם לא נוח לנו. זאת אומרת, כשנניח עוד פעם בפרויקט מזג אוויר, כשיש איזושהי, או בכלל בחללים האלה, שנעשית איזושהי מניפולציה על החושים שלנו שיוצרת תחושה של חוסר נוחות, דווקא אז אנחנו מגיעים ללמידה. כשאנחנו עמוסים בכמות הפסולת שהייתה שם באוקיינוס של פלסטיק, זה יוצר אצלנו משהו שהוא ממש לא בידורי, להפך, זה יוצר איזשהו זעזוע ואיזושהי חוסר נוחות, שאולפור אליאסון קורא לה נקודת חיכוך,
ואני חושבת ששם שם תמונה הלמידה, דווקא בחוסר הנוחות. מסכים, תודה. תודה. נמרוד? לי יש 2 הערות קצרות, נשאלתי שאלה קטנה, נוכל להשתמש ב3 דקות שלי כדי להקרין את הקליפ, זה יותר חשוב ממה שאני אוכל לומר. רק הערה קטנה, קודם כל איזשהו דיאלוג עם איתי ויעל, ששאלו בתחילת הפרזנטציה שלהם, מדוע הספרות מתעלמת ממשבר האקלים? לא כל הספרות או כל הספרויות מתעלמות, המיעוטים שעליהם אני מדבר, הספרות שלהם לחלוטין לא מתעלמת ממשבר האקלים. שאלה שנשאלתי בצ'אט, האם היו ניסיונות התארגנות או אקטיביזם סביבתיים? כן, והיו גם הרבה מחאות של מיעוטים בסין, שנוגעות למשבר הסביבה, והמיעוטים נמצאים בדילמה. דילמה לא קלה. מצד אחד השלטון הסיני מגלה סובלנות יחסית, כשמדובר במחאות שנוגעות לענייני סביבה, אבל כשמיעוטים הם אלה שמוחים, אז הם בדרך כלל מואשמים מיד בבדלנות, ואז מאוד מאוד קשה להם למחות גם על עניינים שקשורים לסביבה. רמי, אם תרשה לי, אני אקרין את הקליפ, 3 דקות, אני חושב שזה יהיה סיום. מה? אני עדיין לא מרשה לך, נעשה את זה עוד מעט, בסדר? ממש בדקה האחרונה, נתחיל עם זה ומי שירצה יישאר. בסדר גמור. עכשיו אני רוצה לשאול אם יש עוד שאלות שעלו או עוד דברים שמישהו רוצה להגיד. גם לי יש כמה מילים להגיד, אבל בבקשה. אוקיי, אבנר? הלו. טוב, אז תודה רבה. אני חייב להגיד שבשבילי זה חידוש ומעניין לחשוב על הייצוג של משבר האקלים. שאלת הייצוג ברור שזה לא פעם ראשונה שמדברים עליה, אבל בדרך כלל מדברים עליה בהקשר של תקשורת, מדעי החברה. אני חושב שזה, מה שאני לומד מהמושב הזה זה ששאלת הייצוג היא יכולה להיות מוקד לדיון אינטרדיסציפלינרי באמת רחב במדעי חברה רוח על הנושא הזה, הרצאות מרתקות מכל הכיוונים וגם מבחינת המוקד הדיסציפלינרי שלהם, גם מבחינת המוקד הגיאוגרפי וההשוואתי שלהם. מרגיש שיש פה עוד הרבה מה לפתח, ואני מקווה שאנחנו נשכיל גם להוציא איזשהו סיכום ככה יותר מסודר, עם קצת יותר מחשבה של מה למדנו פה ואיך אפשר לפתח את זה כתמה בינתחומית להמשך. אז תודה רבה לכולם. נמרוד, אתה מוזמן להקרין את הסרט שלך ונתראה במושבים הבאים. להתראות. טוב, אז זה קליפ של שיר פופ של זמר מונגולי סיני שקוראים לו טנגר, לשיר קוראים גן עדן, והמילים קצת מטעות. המילים הולכות ככה: שמיים כחולים, מי אגם תחולים, ערבות עשב ירוקות, זה ביתי. סוסים דוהרים, עדר כבשים לבן כשלג, ויש גם אותך בחורה, זה ביתי. זה ביתי, אני אוהב אותך ביתי, ביתי גן העדן שלי. אז המילים האלה, שני הבתים חוזרים בדיוק כמו שהם פעמיים, אבל שימו לב מה קורה לקליפ בפעם השנייה. שומעים, אבנר? כן. 蓝蓝的天空，清清的湖水，哎呀，绿绿的草原，这是我的家。奔驰的骏马，
的羊群，哎呀呀呀，还有你姑娘，这是我的家，哎呀呀。我爱你，我的家，我的家，我的天堂，清清的湖水，哎呀呀，绿绿的草原。我的家，哎呀呀，奔驰的骏马，洁白的羊群，哎呀呀，还有你姑娘。是我的家，哎呀，我爱你，我的家，我的家，我的天堂。תודה רבה. שימו לב לפאנל הזה, כן? תודה, באמת שיר יפה. להתראות, אנחנו עכשיו יורדים מבקשים מכם להתנתק, כי אנחנו עושים חילופי משמרות, אבל עד מהרה תוכלו להצטרף שוב פעם. תודה, להתראות בהמשך. תודה רבה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכולם. וואי, איזה דיכאון. כל הכבוד, יפה. כן, היה מאוד יפה. כן, היה מקסים. עמידה בזמנים. אני צריכה להיות הוסט. לא צריכה להיות שום דבר. אז אבנר, אני חושב, כן, אבנר עדיין ההוסט. היה לנו בהתחלה איזה מין תקלה מוזרה של... אני חושב שניסינו לסמן הוסט, אבל בגלל שכל הזמן נכנסו אנשים, אז זמנו אותנו נכון. ראיתם? אפשר עכשיו, אני אשאיר פתוח את הכל. אבנר, אתה במיוט. היה די משעשע. כן. טוב, מה המשלב הבא? רמי, תפתח לאבנר איכשהו, הוא לא מצליח לדבר. לא, אני פשוט... זהו, נעמה, את ההוסט. נעמה? ואני עובר להיות ההוסט.